נהג בט"ש עושה שבוע שבוע ומסיע מלא חיילים. הייתי נוסע בכל הגזרות, אמצע הלילה מדליק את האורות. פשוט רציתי לשפר את הט"ש, אז התגייסתי כנהג בט"ש. חזי, כמה זמן מקלחת הבא? בוא, חכים רק לך. זהו, בסרטון הזה הולך להיות קודם כל נתנאל אבייב. חלאס עם הקונספט הנדוש הזה של האקספוזיציה. תראו אותי, אני צמרטון ממוצע, אין לי רעיון מספיק טוב לא לאקספוזיציה ולא לסרטון אחד מרכזי, אז אני עכשיו הולך להראות לכם את כל מה שחשבתי עליו ולספר לכם על זה תוך כדי. וואלה יופי, גם כן. דימה נמאסתי, אתה מסכן, את מסכנה ואתם הכי מסכנים. מה אתה דפוק? מה אתה שומע תגיע רביעי? למה לא? איזה מסכנים. ברוכים הבאים לפודקאסט של חיל הרפואה, דם מלא. אז מה יש לנו על הפרק? נתחיל מלדבר על מחזור ט"ו שזחלו כל הדרך לסיום שנה ב'. אחר כך נעבור לדבר על פינוי מיידי ועל מנות דם מלאות בשטח. תמיד איתך, חיל הרפואה. איתנו כאן אייל אביגוד, סטודנט שנה חמישית וחצי מצמד האושיות האהוב, רועי אייל טראבל. שלום אייל. שלום וברכה. ספר לנו, איך אתה מכיר את ט"ו אייל? תראה, לצערי הייתי רכז הגן באנטומיה שלהם השנה, בוא נגיד שלא כזה התרשמתי מהם. Aquí tenemos la arteria facial. Ya olí una jadad, no. Por ejemplo, tenemos la arteria Ben angular. ¿Por qué Ben Avla? דירוג בלוקים באנטומיה. זה הדירוג שלי, אני בטוח שיש לכם דעות משלכם, מוזמנים לשים אותן בפורמלין, שישתמרו עד שתבינו שטעיתם. מקום שישי, בטן. ההתלהבות כבר איננה, נותרנו רק עם ערימה לא מוגדרת של איברים בלתי ניתנת לעיכול. הדבר המלהיב היחיד שראינו בחדד זו גיל, מסיכומי גיל. ממש אגדה מהלכת בין החיים. מקום חמישי, ראש צוואר. הם כל הבלוקים, לאחר זרי הדפנה עליהן עשינו בטן גב במשך חודש בבלוק נוירו, הבלוק הזה בא בטוב כמו הודעה מאיציק. בלוק לרצינים בלבד שממיין את המדריכים לעתיד מפשוטי העם. מקום רביעי, אגן. נפתח ונסגור את זה פה. פין חתוך קורונית או מיד סגיטלית, זה הרבה פחות גרוע ממה שחשבתם. נקסט, מקום שלישי, נוירו. בלוק שהוא מהות הסטלבט, בלי קורסים אמיתיים מסביב, רק אתם והחרדה המתמדת ממה שקוראים לו בחדד, תפיסה מרחבית. גם לנקות את המשקפיים מהבלוק הקודם לא עזר, אם היו מוסיפים קצת צבע במוחות, אולי הוא היה מקום ראשון, חבל. מקום שני, גפיים. אמנם יש פה שוק ראשוני, אבל מצד שני מבחן עם ממוצע בשמיים, ודימות שאשכרה נראה כמו בחיים האמיתיים. המבנים סוף סוף בגודל סביר, הצבעים יפים ותואמים את הדמיון, ותכלס כמה קשה זה להיות אורתופד. ובמקום הראשון, בית חזה. לא שוכחים את הראשון, אפקט הנוסטלגיה ועוד ביטויים שמראים שהחיים נועדו להשתבש. ממש נוגע ללב. אתה מתלהב מהחלוק כמו תיק לכיתה א', עדיין עם פורמלין על השפתיים, ממש תינוק של בית חדד. הקלאסיקות עוד מתבשלות בתנור, ומהרגע שאומרים הוא כבר לא משתמש בזה, הכל חוקי. בלוק שהוא חוויה מתחילתו ועד סופו, ובהצלחה להיזכר בהכל בעוד 3 חודשים. זהו, זה היה דירוג בלוקים באנטומיה. יום טוב. אני מתפלל לגוף פשוט, בלי הרבה שונות. לב טוב ותמונת דימות. כי גם זה חשוב. שיש סימוני פרקי זו לא כללה. בוחן טיל, בלי קלד. רק שיהיה נחמד, רק לא אביגד. שייתן לי לעבור תודה. אנטומיה. תגידו, כבר סיפרתי לכם שהכנסנו דם מלא לעזה? שלום לאורח המיוחד שלנו, רב אלוף זמיר. מה קורה, דוק? הבנתי שהתלונות של ט"ו הגיעו עד אליך? רוצה לספר לנו קצת? מי זה ט"ו? הבחיינים האלה של הרפואה? מה כבר ביקשו? נבדק תזונה אחד במטוס? בצקי, תגיד, מה רשמת בשאלה של למה אני רוצה להיות קצין? יד, 3 כובעים, קצין רופא ופרייר. החלום שלי זה להיות עיר שור נורא. יש לי צבא בן זקה. מה, זה לא נשמע קצת מחוטל? זה הכל? ממש לא. הילדודס עשו עוד הרבה יותר בלגן. לא רוצים בבוטנרות שיעורי. העם דורש רפורמה מדסית. רוחצי
תמר ארנוי שובת רעב עד שלא יענו דרישותיי. רשימת דרישות? חוזים, מדס, תנועה שמינית יום חובה? גילויים, פזם, עוד אחד לרשימת דרישות? גנפצות, קצרש. במדסים תמר תפגוש אותי. רק פעם אחת, אני מחפש קבל עוד זכות. שנתיים. שולם. מעלה 3. שולם. תצאי! משווה. הלנה! אנחנו בחוץ. מחזור צמרת ט"ו אינו תומך בהימורים. סרטון זה הומוריסטי בלבד, ואין בכוונתו לשכנע, ללהב או להביא להימורים מכל סוג. התמכרות להימורים מסוכנת לך ולסובבים אותך. לסיום, נדבר קצת עם אחד משלהם. תגיד, איך המחזור לדעתך? אגר פרוס, מה מצב בויה? שמע, סך הכל לא משהו. חבר'ה לא מפסיקים לבלבל את המוח, בקושי עוברים ברור, והציונים גם חצי קלאץ', נו, אתה יודע. אבל בינינו, שנה ב' זה לא הלימודים, זה לא הציונים, זה לא הקשיים והבחיינות. שנה ב' היא החברים שהרכשנו לאורך הדרך. 30, 20, 10, לא לזוז, אליקו, no more hate. טנק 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 טנק. נגמר 0-3 וכולם מאושרים, בדרך אל הבית כולם פה מזמרים, אבל רק מכחישים כי יש גם משהו מצער. בסוף שנה בבד אחת עוד מתקדר,